Dai, tranquila, capara, ti enxemi. Mate enxemi! יופי, מי אמור יופי. סתם! אמא שלי אמרה לי לא להתקרב אליכם. יופי, יופי, הנה הוא כבר בחוץ. שלי, שיקח אותך אלוהים, יעשה ממך סלט. אוץ', פוקומס, מאמי, פוקומס. מזל טוב. חדש מאוזן, קטשופ צ'ילי מתוק. קטשופ וצ'ילי מתוק בבקבוק אחד. שכל כך אתה. הוא כל כך את. הוא כל כך אתה. הוא כל כך את.